אהלן, ברוכים רבים לקפה בנימינה. לקוחות רבים שואלים אותנו איך אנחנו יכולים להכין ציורי קפה, או מה שנקרא בשפה המקצועית לאטי ארט, גם בבית. לאחר שהקצפנו את החלב במכונה מכשיר ביתי, נעביר אותו לקרקן עם פייה משוננת, שיהיה לנו מאוד נוח לצייר. ניקח את האספרסו שהכנו, נערבב קצת את החלב ונמזוג בצורה יפה לכוס ונצייר לנו עלה. יצא מושלם. עד כאן רואים מקפה בנימינה, תודה ונתראה בטיפ הבא. יום טוב.